רושמים? קדימה, תרשמו. שוביניסטי, מסית, קריאה ליועץ המשפטי לממשלה לחקור. בסיפור שלנו הערב יש לכאורה את כל המרכיבים של סערה גדולה, אבל האם זה אומר שגם יש באמת סיפור? מוזמנים לשפוט בעצמכם. נתחיל בעובדות. הנה תמונה של קמפיין שעלה על האוטובוסים של חברת דן, נקרא ביחד, דבר מלכות מתורותיו הוראותיו של הרבי. זה קמפיין שנועד לקדם חוברת שבועית, הכוללת שיחות, מאמרים ואגרות קודש מאת הרבי מלובביץ'. יש טלפון ויש אתר אינטרנט ואפליקציה, והנה המשפט שבלב הסערה. נסיעת האישה לכאן צריכה להיות בהסכמת בעלה. אישה כשרה עושה רצון בעלה, כך כתוב. תעלה ותבוא ותזדעזע, חברת הכנסת תמר זנדברג. הנה מה שהיא כותבת בעמוד הפייסבוק שלה. סעודיה זה כאן, קשה להאמין, אבל עוד ועוד גולשות וגולשים מדווחים ברשת על הקמפיין הבזוי, השוביניסטי והחשוך הזה שמופיע בימים האחרונים על האוטובוסים של חברת דן. גם לי זה נראה הזוי, עד בלתי סביר, אז פניתי לחברת דן כדי לברר את העובדות. והתשובה שלהם הייתה, יש קמפיין, אבל לא בדקנו את התוכן שלו. על אותם אוטובוסים, שווה להזכיר, נפסל לא מזמן קמפיין למען תחבורה ציבורית בשבת, שאושר רק בהתערבות בית המשפט. אני פונה ליועץ המשפטי לממשלה בדרישה שיורה להסיר באופן מיידי את הפרסום המבזה והלא חוקי הזה. חברת הכנסת זנדברג לא חסכה, היא פנתה לחברת דן לברר את העובדות, פנתה ליועץ המשפטי לממשלה שיסיר את הקמפיין. אבל מה עם ברור העובדות ביחס לציטוט הזה, למקור שלו? חבל על הזמן. תמונה של הרבי במילים כמו אישה, נשיאה, בעלה, למי יש זמן לברר עובדות שסעודיה זה תכף כאן מעבר לפינה? אז הנה, קחו דקה, קחו אוויר, בבקשה. דרשה של הרבי מלובביץ' לחסידיו, ראש חודש אלול 1987, בנוגע לנסיעה לכאן, כלומר לברוקלין, ניו יורק, מקום מושבו של הרבי, בחודש תשרי, ובנוגע לאלה שלאחרי הנישואין, שנסיעתו של האיש צריכה להיות בהסכמת זוגתו, ועל אחת כמה וכמה, שנסיעת האישה צריכה להיות בהסכמת בעלה. ובנקודה הזאת מצטט הרבי שורה ממדרש רבה, אישה כשרה עושה רצון בעלה. והנה עוד מכתב מפורסם של הרבי, שהוא כותב לאחד משליחיו שרוצה להיפגש איתו, שיהיה זה תלוי בהסכמתה המלאה, בהסכמה המלאה ומבלי כפייה, מצד זוגתו שתחיה, זוגתו של השליח. במילים אחרות, רוצה לנסוע, תבקש מאשתך, רוצה לנסוע, תבקשי מבעלך. אז כמה זה מופרך, כמה זה בזוי, שוביניסטי וחשוך, שבנסיעה לארץ רחוקה, בני זוג מבקשים הסכמה אחד מהשני. קרה לכם? מה כל כך נוראי במשפט הזה? וזאת המשמעות, אלה העובדות שתמר זנדברג לא טרחה לברר. אבל אם זנדברג אומרת, זה בטח מזעזע. הנה הדיווח בערוץ 2, פרסומת בדן, נסיעה בהסכמת הבעל. מודעה שהודבקה על אוטובוס בגוש דן, טענה כי נשים רשאיות לנסוע רק אם יזכו להסכמת הבעל. ועכשיו לך תסביר למה התכוון הרבי. כי לפעמים מספיק תמונה של רבי ושברים של מילים על אוטובוס בתל אביב, כדי לחשוב שסעודיה זה כאן והופ להסיר את הקמפיין. יש דברים שהעיר הפלורליסטית לא מסוגלת לסבול. הכירו את הזכר המצוי בסביבת המחיה הטבעית שלו. קוראים לו זכר כי פעם לפני המון שנים הוא זכר דברים. למשל אמרו לו, תביא אוכל הביתה. זכר! אוכל! הוא זכר. אבל כיום מצבו יידרדר. למשל אמרו לו שיזכרו לקנות מתנות לחג. אבל הוא לא זכר. ולכן עקבת הזכר עומדת לתלוש לו את ה... אני הולך לקנות מתנות לחג. זה מתוך מצד הפרסומות הסקסיסטיות של ויצו לשנת 2016, ותאמינו לנו שהתאמצנו, ממש התאמצנו למצוא משהו שיכולנו להרשות לעצמנו לשדר כאן. זאת לא הייתה משימה פשוטה. יש דברים שאנחנו מוכנים להרשות לעצמנו שיהיו ככה מרוחים בענק על בניינים לאורך האיילון, אבל דברים של הרבי על אוטובוס עד כאן. עולם הפרסום מאתגר אותנו שעה-שעה בפרסומות עם מסרים קצת יותר קשים ומורכבים. ראיתם מהדברים האלה על האוטובוס? ראינו ועוד נראה כאלה. אבל משהו חלק מהעולם של זנדברג קצת פחות מפריע לה. אז לא צריך להתרגש יתר על המידה מציטוט של הרבי על אישה שעושה את רצון בעלה, ולדעת לזהות לפעמים מקרים בהם חברת כנסת רק עושה את רצון בוחריה.